ממשיכים את הלכות מליחה, סעיף ב', סימן ס"ט, סעיף ב', המשך הלכות מליחה. הסעיף הזה עוסק בשאלה מה קורה לבשר שמלכו אותו מבלי להדירו. כמו שזכרנו, כמו שאמרנו בסעיף א', אז הגמרא אומרת בפולין ק"י עמוד א', שאת הבשר צריכים קודם כל להדיח, לאחר מכן למלוח אותו, ולאחר מכן שוב להדיחו. השאלה מה קורה במקרה שלא עשו את ההדחה הראשונה. אז להדחה הראשונה נאמרו מספר טעמים, באופן כללי שני טעמים מרכזיים, אני לא נכנס עכשיו לכל פרטי השיטות. טעם אחד לרכך את הבשר, טעם שני בגלל הדם של הבשר. עכשיו ניכנס למקרה, מה קורה במקרה שלא הדיחו את הבשר לפני שמלכו אותו. מה קורה? נקדים, מצינו כמה וכמה תכונות ייחודיות לדם. מצינו בגמרא בחולין, דף ק"י עמוד א', שדם נשרק שרק. דהיינו, הדם יש לו יכולת להחליק. מצינו בגמרא בחולין ק"י עמוד א', שהיידה דתרי למפלט לא בלע, כן? דהיינו שדם, או כמו לא כך בולטות, דהיינו שדם, דם, יש לו יכולת כזאת להיכנס לבשר ולהיפלט ממנה. או בזמן שהבשר פולט, אז הדם לא נכנס אליו. כל התכונות האלה, זה תכונות שמקובלות על כל הראשונים. זה תכונות בעצם שעולות ישירות ממה שכתוב בגמרא. הסמ"ק כותב, עוד הערה, הדבר הזה, התכונות האלה, עולה ומוסכם מכל הראשונים, כמו שמבואה בתוספות וכולי דף ק"י עמוד א', שכל התכונות האלה נאמרו בדם פלטה, ולא בדם בעין. דם פלטה ולא בדם בעין, מה הכוונה? דם פלטה, הכוונה דם שנפלט מהבשר על ידי תהליך מליחה או צליעה. וכשהדם נפלט מהבשר על ידי תהליך מליחה או צליעה, הוא לא נפלט לבדו, אלא בגלל כוח החום של הצליעה, אז בעצם כל הנוזלים האגורים בתוך הבשר יוצאים מהבשר. דהיינו, דם, אבל גם כל מיני מועלים, ציר, כל מיני דברים, כל מיני נוזלים שנמצאים בתוך הבשר. אותו דבר המליחה מפליטה כל מיני נוזלים. הדם הזה נקרא דם פליטה, דהיינו דם שמעורב עם דברים אחרים. לדם הזה, בגלל הציר שמעורב בו, בגלל הנוזלים שמעורבים בו, יש לו את כל התכונות המיוחדות שאמרנו, משרק שריק, כבונו כפולטו, הייתי דדדדדד מפרט לבד. זה תכונות לדם פלט, אבל דם בעה. דהיינו דם שעומד בפני עצמו. דם כטבע בריאתו, איך שהוא יוצא מהווריד. הדם הזה, אז דינו כמו כל שאר האיסורים. אין לו בו שום תכונה ייחודית. שום תכונה ייחודית. דהיינו, דם כזה, אם הוא נבלט, הוא לא נבלט, אם הוא לא משרק שריק, אלא הוא נשרח, זה דברים, זה יסוד. עד כאן דברים שבעצם עולים ומקובלים על כולם. אני אומר, אני קורא לך הידי דרין מפלט לא בלעי כמו לא כך בולטו, כי הראשונים קשרו ביניהם. נכון שהמושג הזה מופיע בעוד הקשרים, אבל לענייננו, הראשונים קושרים את זה. לא, כי בדם בעין שייך הידי דרין? לא, לא. זה מוסכם על כולם. זה מוסכם על כולם. עכשיו, זה הסמ"ק? תוספות. זה תוספות כותב, זה דברים שגם, זה גם עולה מהגמרא בעצם. עכשיו, מה שקורה, נחלקו לעניין המליחה שלה. את הבשר, כשלוקחים אותו בבית המטבחיים, קונים אותו מהאטליס, אז בעצם הוא לקח את כל השור שלו וחתך אותו לחתיכות. והוא מוכר חתיכות חתיכות. ובא בן אדם, לוקח את החתיכה הזאת, והוא אמור לעשות מה? להדיח, ואז למנוח. אם הוא לא הדיח, מה קורה? בעצם נמצא על הבשר דם. מאיפה בא הדם הזה? מהדוכא דסכינא. דהיינו, כשה,
הטבח לקח את הסכין שלו, הקופיץ הגדול הזה, חתך את הבשר, אז עכשיו, בגלל הדוחקה של הסכין, מה קרה? יצא דם. יצא דם, ואת הדם הזה אני רוצה להדיח. עכשיו, מה דין הדם הזה? מה דין הדם הזה? עשה אסמק, הוא אומר, הדם הזה נחשב דם בעין. דם בעין. כמו מעברית. דהיינו, דם כאילו הוא יצא מעברית. דם לבדו, לא מעורב בו, לא ציר ולא כלום. מה נפקא מינה בזה? נפקא מינה בזה שאם אני מולח את הבשר מבלי להוריד את הדם הזה, מה קורה? הדם הזה נבלע ולא יוצא. כי כמו שאמרנו, לא אומרים כבולו כפודו, משרקשרי, כל התכונות המיוחדות, לא אומרים אותן בדם וזה שיטת הסמק. לכן, לפי שיטת הסמק, אם מלכו את הבשר מבלי להדיחו תחילה, הבשר נעשה ואפילו דיעבד ואין לו תקנה עולמית. זה שיטת אסמק. אבל מניחה לא עושה רק את הקליפה. מה? מניחה לא עושה בעיקרון רק את הקליפה. אדם עם בסדר, נכון. יש אפשרות, יש תקנה לקלוף אותו. יש תקנה לקלוף אותו? כן, כן. מניחה עושה את הקליפה, נכון. היום את הסמק, טוב, זה הסמק. אני רק מעיר, אם המסוף שומע. אני מעיר. מניחה עושה את כדי קליפה, זה בעיקר הדין, כן. זה קודם כל תלוי גם מחלוקת מחבר ברמה בדבר. לפי הרמה, אנחנו אומרים מליחה ב-60 עושה פה. כי מצד שמן. בסדר. בשיקת הרמה, באופן כללית, ככה היית. זאת אומרת, אלא אם כן זה דבר שהוא כפרוש במיוחד, כן? אבל סתם בסך, לפי הרמה זה יסור ב-60. לפי המחבר נצטרך לדון, אם זה, יש לו את כל הדין של פיתום, אם זה שמן, לא שמן. אבל באופן עקרוני, נכון, מליחה עוסקת בכדי כיפה. טוב, על כל פנים, זה שיטת הסמק. הראש, כותב שבשר שנמלח ללא הדחה, אז מה הדין של הבשר הזה? גם דיבר עכשיו על זה שההוא קוצץ שם, הטבח קוצץ את החתיכות. כן, שנייה, אז עוד מעט. אז הראש כותב שבשר שנמלח ללא הדחה, מה הדין של הבשר הזה? אפשר להדיח ולגרום עוד פעם. תדיח עוד פעם ותמלח עוד פעם. עכשיו, מה מבואר בעצם בדברי הראש? מבואר בדברי הראש, הוא סובר שאדם שנמצא על מקום החתך, הוא לא נחשב דם בעין, אלא דם פליטה. לכן, זה שלא מלכתי, זה שמלכתי את הדם הזה, זה לא אסר את הבשר. כי גם אם אני אגיד שנבלע הדם, אז אין בעיה. מוקים על אור, כך, פולטו, נכון? אבל, אם זה אדם בעין, זה היה עושה. אז מוכח מהראש, הוא סובר שהדם הזה אינו נחשב דם בעין, אלא דם, פליטה. מה פסיקת ההלכה בדבר הזה? יש לנו מחלוקת סמק וראש, מה פסיקת ההלכה בדבר הזה? אז השולחן ערוך כתב, מה פסק השולחן ערוך? אז הוא כתב ככה, שאם מלכו את הבשר בלי להדיחו, יש אומרים שעושים... לא, בכלל זה בסדר. יש שומרים. מדיחים אותו בחזרה, הם מולכים אותו בחזרה. אז לא רוצו שם, יש לו בשם יש שומרים. אה, זה סתם, בסדר, בסדר, כן, ויש עושים, זה מה שמעניין אותי עכשיו, בסדר? בסדר, אומרים בסתם את היש מתירים, את המתירים, ויש עושים. בסדר? עכשיו השאלה, הוא לא אמר את השמות כמובן, כן, כידוע, וחבר לא כותב את זה, פלוני ככה אמר ככה, פלוני אומר ככה. ונחלקו האחרונים, מה עם הדעות פה? מי עם הדעות? לכאורה זה הראש, בעצמה. אז אני אכנס לזה עוד. הטז בסעיף קטן א', לא הטז על הסעיף, לא בסעיף ב'. הטז בסעיף א', רצה להסביר שמי ש... מתיר זה הראש. שמי שמתיר זה הראש, כן? הראש. אבל מי שאוסר זה הריאה. יש אמון של הראש. כן. הוא רצה לומר ש... לא, הוא רצה לומר שמי שאוסר זה שיטת... הרי דהיינו, בסדר? שהרי זה היה שומרים שבראש. שמה? שהרי זה היה שומרים שבראש, ככה הוא כותב. מה אתה רוצה לומר בזה? הוא... טוב, אני לא משנה עכשיו את ה...
מי שעושה זה הריאה, דהיינו עכשיו, מה הייתה שיטת הריאה? שיטת הריאה הייתה שצריכים למנוח את הבשר. צריכים להדיח את הבשר בגלל? צריכים להדיח את הבשר, כן, סליחה. צריכים להדיח את הבשר, כי אנחנו חוששים שכשזה יסיים לפלוט, אז בעצם מה שנמצא על הבשר ייבלע בתוך הבשר. אז אומר התז, אתה רואה איזה שיטת הריאה, ושיטתו בעצם, מה יוצא משיטתו? המסמק. צופה שזה טעם בלחת בידך. שאם הלכת בידך, אז בעצם הדם הזה ייבלע בפנים. ובעצם הוא הבין שבריאה הדם הוא נחשב דם פליטה. דם בעין. ככה יוצא. למה? אז פתאום. צריך לחכות שייגמר, באותה שנייה הוא ייכנס. אתה חושב שהריאה זה יש אומרים שבראש, הוא לא מבין שזה דם בעין, הוא מבין שזה דם פליטה. אני אומר עכשיו איך לכאורה זה כתוב, בסדר? אברי מגדים, כן? יש אומרים יש בראש, יש אומרים במרדכי, יש אומרים שזה אסור, שאין תקנה לבשר, הוא אומר שזה כבר חוזר מותם, כי יש בשר אסור ומותם שזה בשר. אז אברי מגדים במקור, הוא כותב שוודאי יש לה להגיד שמדובר בדם ואין, ודאי שהריאה התכוון לדם פלטה, והוא מכניס את זה גם כן בתז, כן? שזה גם כוונת התז, שזה דם פלטה, אתה חייב לומר את זה שזה לא דם בעין, כי אם זה היה דם בעין, מה יצא מדיוק? שנייה. אז גם תוך כדי השיעור של המניחה הוא צריך להיבד. אבל יותר מזה, אומר אברי מגדים, ודאי שיש אוסרים זה לא הריאה. כי הריאה, מתי הוא אוסר? רק אם זה יודע שזה יחד. רק אם עבר בעצם כל זמן שיעור הפלטה, דהיינו י"ב שעות, ובעצם כבר אין לבשר מה לפלוט משלו בכלל. ואז זה נבלע, על זה אמר הריאה, שבשביל זה אנחנו צריכים להדיח, שמא תגיע למצב כזה. אבל ברור יוצא מדברי הריאה, שתוך כדי שיעור י"ב שעות, מה קורה? לא נעשה. לא קרה כלום. לא קרה כלום. כאילו 24 שעות. מה? הריאה מדבר, כן. טוב, זה עוד דיון, נדבר על זה עוד מעט. אבל לא קרה כלום. לכן אומר אברי מגדים, זה ודאי לא דעת הריאה. אז מה אפשר בעצם ה... יש עשרים. מי זה יש עשרים בעצם? אז השח פה, והתז פה, כלומר בסעיף ב', שני מסכימים שמסבירים שיש עשרים זה ה... זה הסמך. בכל אופן, מה שרציתי להגיד לכם את התז, רק שתדעו שבעצם נחלקו בהבנת הריאה, אבל כמו שאמרנו, אברי מגדים מבין בריאה שאצל הריאה כל הצורך בהדחה זה בעצם מצד עצה עצה טובה. ייבלע אחרי י"ב שעות. למה? אבל הרי אם ייבלע אחרי י"ב שעות, החשש הוא שמא ייבלע אחרי י"ב שעות. אבל אם אתה מולח ואחרי חצי שעה נגיד אתה מוריד, אין לך, אז נגמר הסיפור, זה בסדר. טוב. עכשיו, אברי מגדים מעיר שבבית יוסף, הבית יוסף הביא שתי הדעות, והוא כתב שיש לסמוך על הראש בשעת הדחן. אבל פה סתימת לשון בשולחן ערוך, משמע שזה... חזר. שהוא חזר, והוא ככה כותב אברי מגדים, אבל השח, הוא הבין, הוא הסביר את השולחן ערוך פה, בהמשך לדברי הבית יוסף, והוא הסביר שכל הסעיף הוא מדבר בהפסד מרובה. למה? אנחנו רואים את זה אחרת, אגב. אנחנו רואים את זה אחרת, שעכשיו אומר... שמה שדיבר אברי יוסף, לשמוח עליהם מהפסד מרובה, הוא רוצה להגיד שכאילו שם הוא כתב מהפסד מרובה, אבל הוא התכוון להגיד שרק אם אתה, כאילו לשמוח עליהם רק אם אתה מדיח ומולח עוד פעם, וזה מה שהוא רוצה לשמיע לך פה, לא שזה, לא שזה גם בסעיף מדובר על הפסד מרובה, מה שהוא רוצה להדגיש לך פה שמותר כאילו זה רק אם הוא מדיח ומולח. שנייה, אני אוסיף עוד משהו, המגדים לא הבין כמו שאתה אומר את השולחן הארוך, את השער, כן? מה שהתכוון, מה שהוסיף השח, וזה מה שמסביר אברי מגדים, שהוא התכוון לומר שגם המחבר כשהוא הקל, הוא לא הקל אלא על ידי הדחה ומליחה בחזרה. דהיינו, הוא לא הקל בלי הדחה ומליחה, דהיינו הוא לא סמך על איזה שיטה, על שיטת הריאה. הרי לפי שיטת הריאה, גם אם הוא לא מלך וידיח בחזרה, מה עדיף? בסדר. אז מלך בלי ידיח, אם לא נשאר הרבה זמן, אין בעיה. ידיח עכשיו. לא, לא צריך להדיח עכשיו. מדיחים אחרי... כן, ההדחה השנייה כן, אבל מלאך והדיח זהו, המלאך עשה את פעולתו. למה? ככה יוצא מדברי הריאה. אז השח בא להדגיש, ולומר, אל תחשוב שבהפסד מרובה אפשר לסמוך על הריאה. כל מה שאנחנו מכירים, ואפילו בהפסד מרובה, זה רק לחזור ולהדיח.
שיטת הרמה. שיטת הרמה בדין הזה. הרמה כתב, הרמה כתב שצריכים לנהוג כדברי מין. כדברי אסמה, כן? ואפילו נמנע, עכשיו הוא הוסיף יותר מזה, על פי האיסור ביתר, שאפילו לא נמנע הבשר אלא זמן מועד, אנחנו כבר צריכים לחוש שבזמן הזה כבר מה קרה? בלה, וזה דם בעין, ולכן זה נעשה. עכשיו, במקום הפסד מרובה בדיוק, יש דעת. עכשיו, השח כתב שגם מה שהחמיר הרמה זה רק לגדרה, אבל לקחת את החתיכה הזאת ולצלוט אותה, אין בעיה, בגלל שהאש נשאב שעי, וזה בסדר, עוד לא כי המרשה שרצה להחמיר אף לזה. עכשיו, הרמה פה הוסיף משהו שבו נחלקו בו הרבה הפוסקים, מה הכוונה? הרמה כתב שבמקום הפסד מרובה, אם הבשר הודח מעט, מותר דיעבד, והוא מדין אם יש 60 כנגד בבשר, כנגד המלח שעלה. עכשיו כל האחרונים נתקשרו מה כוונת הרמה וגם מה הקשר בינה, בין שני הדין. ונראה בזה שתי גישות מרכזיות בהבנת דיברה הרמה. הרמה הזה זה לא בהפסד מרובה. זה לא דווקא בפסד מרובה. למה בפסד מרובה? זה בגלל מה, לא בפסד מרובה. מי הוא? כל בפסד מרובה, יש לה פירו. זה היה מה שהיה מקודם. אה, כן, אני לא יודעת מה. כן, בדיעבד. ואם לא הודע רק מעט קודם שנכון מותר בדיעבד, כן, אתה צודק. לא בפסד מרובה, אלא בדיעבד. טוב. אז בדיעבד מה קורה? אם הודח מעט, השעה שישית... אז בדיעבד מה קורה? אז אם הודח מעט, אז... מותר. וכן, 60 מותר. אז מה הכוונה של דברי הרמה? אז עכשיו והתז כתבו שמה הכוונה? הכוונה שאפילו בלי הדחה ומליחה בחזרה. אלא בדיעבד, אם הדיחו... מעט, כן? לא עשו הדחה כמו שצריך, הדיחו מעט ומנחו, אז אנחנו סומכים בעצם על השיטות שאומרות שעיקר עניין ההדחה זה כדי להסיר את הדם, לא כדי לרכך את הבשר. אנחנו סומכים על השיטה הזאת דיעבד. עכשיו, לפי זה, גם בהדחה מועטת שהייתה לפני כן, אז אם יש בבשר 60 כנגד המלח, אנחנו אומרים ככה, אנחנו אומרים שהמלח פעל את פעולתו להוציא את ה... את ה... את ה... להפליט את ה... את ה... את האדם שבתוך החתיכה. כל הבעיה זה אולי נשאר קצת דם בחוץ, ואת הדם הזה, רק אותו אני צריך בעצם לבטל. לכן יש 60 בבשר כנגד הדם שעליו, אז במקרה כזה זה מותר. משהו כותב שאם לא מודחת מעט קודם של מלאכו, זה גם אין 60. כן, כן, יש שתי דברים שונים. אז מה זה אם יש? המשפט של הרמב"ם אמר שלוקחים משהו ששניהם ביחד, דווקא זה הלך קצת וגם יש 60. לא, יש או הודח קצת או יש 60. אבל שניהם זה לפי אותה שיטה. אתה אולי הייתי שונה, אבל הכוונה שזה אותה שיטה. זאת אומרת, לפי השיטה שכל העניין זה כדי להסיר את הדם, אבל בעצם המלח פועל את פעולתו. אז אם הדחתי קצת, הסרתי את הדם, אז בדיעבד זה בסדר. אם לא הדחתי ומלחתי ככה, המלח פועל את פעולתו להפליט את הדם הבלוע. ואם יש 60, אבל הדם שעל הבשר עדיין נשאר שם, ואם יש 60 כנגד הדם הזה, זה מותר. זה שיטת התז והשח. לפי זה שימו לב, הרמה בעצם מקל יותר, מקל הרבה פה, כן? ובעצם הוא סומך על השיטה, שכל העניין של ה... שהוא סומך על זה שהמלח מפליט גם כשיש דם על הבשר. זה יוצא ככה לפי שיטה זאת. איך זה? זה לא מונע מהמלח להפליט.
המלח, זה שיש דם על הבשר, זה לא מונע מהמלח להחליט. כן, זה דם מוח. כי השיטת הרעה בעצם. מה? זה דם מוח, הטעם של הרעה. זה, נכון, לפי הרעה זה יוצא ככה. נכון, לפי הרעה זה יוצא ככה, זה נכון. זה לא, זה דם מוח, אתה רע. זה לא ש... הוא לא פוסק שיטת הרעה, אבל בעצם הוא הולך בכיוון הזה שבעצם, אז זה לא מונע מהבשר, הדם של הבשר לא מונע מהמלח לעשות את פעולתו. זה שיטת הטז והשב. הרבי מגדים ורבי עקיבא יגר, הם חלקו על הדבר הזה ואמרו שלעולם אין דבר כזה שנסמוך שנסמוך על הדבר הזה שבשר שלא שהודח רק מעט ולא יתרכך שהוא יפליט את דמו, ולכן הם מסבירים שכל מה שדיבר הרמ"א זה כן במקרה שחוזר וחוזר ומדיח. ומולח, ולא? חוזר ומדיח ומולח. טוב, עוד כתב הרמ"א, דין אחרון לסעיף ב'. מה בסוף אמר אני מדיח מעט במצב הזה? בפשוטו... עוד איזשהו יתיר, כמו מה? מה יש פה מרן בזה? זה לא... טוב, זו שאלה לא כל כך פשוטה. כי השאלה מה הכוונה הדחה מעט שכותב פה הרמ"א. כי המחבר כתב שצריכים להדיח היטב. כן, אם לא ידיח, חוזר לדחנו שני. נכון. השאלה היא גם פה. אז השאלה והדחה מועטת. טוב, זה מחלוקת באופן כללי, זה שאלה באופן כללי איך להבין שיטת המחבר, איזה שיטה הוא חשש. האם בעצם הוא פסק כמו המורדכי, שהטעם של ההדחה זה רק כי אתה חושב שהמלח בעצם הוא יבלע בדם ואז הוא לא יעשה את פעולתו. או שטעם של... אז פה יתיר. מה? אז פה יתיר. ואז אם הדחת קצת, אז זה מתיר, או שהוא חושב, או שהוא באמת מסוגל שצריך, או שצריך ריכוך, כמו הר"ן, רק מה, הוא סוגל שהריכוך אפשר להיעשות על ידי הדחה באוויר, לא צריך שריה בתוך מים. ככה הסביר הפרי מגדים שם. שתי אפשרויות, הפרי מגדים מביא שתי אפשרויות בהקדמה לסימן, מביא שתי אפשרויות בהבנת דברי מרן. עוד כתב הרמ"א, עוד כתב הרמ"א, שאם מלכו כמה חתיכות של בשר, אחת שלא הודחה, עם אחרות שהודחו, אז מה הדין? החתיכה שלא הודחה ונמלכה, מה הדין? אסורה. אבל שהחתיכות מותרות. עכשיו לכאורה, למה שהחתיכות מותרות? הרי לפי הרמ"א חוששים לכתחילה אדם שבעין. אדם שבעין, אדם שבעין הוא נבלע באחרות, הוא צריך לאסור אותה. אז השף מסביר שהסיבה היא פה, בגלל שבעצם הדם הזה שהוא בעין, זה נכון, אבל כדי, זה דם שבעין שנמלח. ודם שמלכו הוא דין רק איסור לרבנן, כבר דיברנו את זה בהקדמת הסימן, שנחלקו הראשונים מה הדין דם שבשלו ודם שמלכו. לפי רש"י זה דאורייתא, ולפי תוספות, בהרבה מאוד ראשונים, זה רק דרבנן. אז בדם כזה שהוא דרבנן, אז אנחנו בעצם מכירים להחשיב אותו כאילו הוא דם פלטה, ולומר בו כבלו כפותו ועד איתן מפלט לו בלה ומשחק שם. עד כאן סעיף ב'. טוב, סעיף ג' רבותיי. מה הדין ואיזה מלח מולכים? אז בגמרא, בקופיות ג' כתוב, היה מובא שרב דימי הוא היה מולח במלחה גליטה. גליטה, כן, דהיינו מלח גס, כן, מלח גס. אז נחלקו הראשונים, האם מלח גס דווקא, מה קורה במלח דק, מה קורה. אז הרמב"ם כתב שצריכים מלח גס ודק. אבל מלח דק לא מועיל. למה מלח דק לא מועיל? בגלל שבעצם הוא נדבק לבשר, הוא מיד ניתח, והוא לא פועל פעולתו להפליט את הדם. לכן לפי הרמב״ם דווקא גס ולא דק. הראש כתב שמה שכתוב בגמרא גס זה הכוונה אפילו גס. דהיינו, מלח דק ודאי שהוא מצוין. למה? כי הוא מתפזר יפה יפה בכל נקודה ונקודה אפשר לפזר אותו, אז הוא ודאי עושה פעולה מצוינת. מה שהתכוונה הגמרא לומר שאפילו מלח גס מותר, ולא תאמר שבגלל שהוא גס אז אולי הוא לא ידבק יפה יפה כשתהפוך אותו חלק ייפול וכולי. ולכן הגמרא באה והשמיענו שאפילו מלח גס מותר, אבל כל שכן מלח דק. דרך אגב, גם מרש"י משמע שהגמרא, כשאמרה מלח גס זה לרבותא,
שהרי רש"י כתב שמלארגז צריך לנפץ אותו, ורש"י במקום קודם, אבל מלארדג לא צריך לנפצו. אז משמע שבעצם מה שרצתה הגמרא להשמיענו, שמלארגז, שאפילו מלארגז זה בסדר, הוא בלבד שתנפץ אותו, מה שאני כן מלארדג, שוודאי שזה בסדר. הרעבד והרשב"א כתבו שבאמת מצד פלידת הבשר אין חילוק בין דג וגס, כאילו הפלטת הדם מהבשר אין חילוק בין דג, בין גס לדג, ועם כל זאת עדיף הגס בגלל שהגס ככה יותר קל להדיח אותו לאסירו אחרי פעולת המליחה, מה שאין כן הדג, ושהדג הוא צריך שטיפה היטב ולא בועילו ניפוץ. זה שיטת הרעבד והרשב"א. השולחן ערוך פסק כדברי רבנו ירוחם, שייקח לא גס מדי שמא ייפול, לא דק כקמח מחשש לשיטת הרמב"ם, אלא ייקח... הוא לא מכניס את זה ברמב"ם בראש, הוא אומר אין חולקים. אלא ייקח... אלא ייקח בינוני. לא, זה לא שהם לא חולקים. מכניס את זה ברמב"ם. לא, הוא מכניס שמה שהרמב"ם כותב גס, זה הכוונה לא גס מאוד. הוא גם מכניס בראש, למה שאמר דג? זה אומר שהראש שלנו לא חולקים. לא, הוא אומר הראש מתיר אפילו בדק דק. הראש מתיר אפילו בדק הקמח. הרי מה כתב? שבמקום שאין ברירה, אז סומכים על כל הראשונים שתראו אפילו במלח דק מאוד, דק הקמח, כי רק הרמב״ם בעצם עשה מלח דק כקמח. עד כאן סעיף ג'. עכשיו אנחנו עוברים לסעיף ד', אנחנו מדברים עכשיו על כמות הקמח ואופן המלח. כמות המלח ואופן פיזור. איך מפזרים את המלח? אז בגמרא בחולין ג עמוד א' כתוב שצריכים למלוח את הבשר יפה יפה. ככה כתוב, למלוח יפה יפה. בגמרא במנחות, דווקא פלף עמוד א', לגבי מליחת הקודשים, כידוע כתוב בתורה שצריכים למלוח את הבשר שמניחים אותו על המזבח. לגבי מליחת הקודשים, אז הגמרא אומרת שכתוב המלח תמלח, אז הגמרא אומרת ששמה שואלת איך צריכים למלוח, האם צריכים למלוח כבניין? רש"י מסביר מה הכוונה כבניין, שורות שורות, צריכים יהיה שורה של מלח ועוד שורה ועוד שורה ועוד שורה על המלח, על הבשר, אבל הגמרא אומרת לא, לא צריכים כבניין, אלא מולח, הופכו ומולח. דהיינו, הגמרא אומרת שצריכים למלוח בשני הצדדים, אבל לא צריכים למלוח כבניין. אני מבין שכבניין זה כאילו אם אנחנו נשים חתיכה כמו סטייק, מעלה אני שם מלח, שאם אני אשים עוד סטייק זה נראה סטייק מלח, סטייק מלח, סטייק מלח, סטייק בשר, סטייק מלח, סטייק בשר. זה לא רק המשמעות, המשמעות כבניין, הכוונה זה שאתה שמת מלח כבניין. דהיינו, תעשה כמה שורות של מלח. מטביע אותו. איפה זה במנחות? כ"א עמוד א'. עכשיו, נחלקו הראשונים בפועל, ויש בזה כמה שיטות וכמה הבנות בשיטות, אז נגיד בזה ארבע שיטות. שיטה ראשונה, שיטת הראש. הראש כותב בחולין שצריכים למלוח את הבשר בשני הצדדים, כמו שכתוב בגמרא במנחות. כמו כן, צריכים למלוח את הבשר באופן כזה שבכל נקודה יהיה מלח. וזו הכוונה שמולכו יפה יפה. זה דברי הראש. הראש לא כתב, לא התייחס במפורש מה יהיה הדין בתוך. דיעבד. בתוך? מה זאת אומרת בתוך? יש פנים. כן, צודק. היות וצריכים למלוח משני הצדדים, אז דברים שיש להם פנים בתוך, למשל התרנגול, כן, או אבז, אז צריכים למלוח גם בפנים וגם בחוץ. זה דברי הראש, כמו שאמרנו, הראש לא התייחס במפורש מה קורה דיעבד. הרשב"א, נחלקו האחרונים בהבנת הרשב"א, אז לכן נגיד שתי הבנות בדברי הרשב"א. הרשב"א לפי הבנת הטור והבח. הרשב"א לפי הבנת הטור והבח, אז לפי הבנתם, הרשב"א סובר שמספיק למלוח מצד אחד. מה שכתוב בגמרא במנחות, שצריך למלוח משני הצדדים, זה מצווה מן המובחר. אבל מצד הדין אין בעיה למלוח רק מצד אחד. וההוכחה לדבר הזה, זה שאם תיקח בשר שמן מאוד ואתה מולח אותו
ואם תיקח בשר דק מאוד ואתה מולח אותו, מה אתה בעצם טוען? שכל אדם, שכל אדם יצא. אז אם בבשר הגדול מאוד, גודל אמה, תיקח ירח שלם של שור, אתה מולח אותו, אז מה אתה אומר בעצם? שכל המלח טוב, אז הוא הפליט 20 סנטים והוא הפליט 20 סנטים, אז אם תיקח חתיכה דקה, תשים מלח מצד אחד, אז הוא גם הפליט 20 סנטים. זה בעצם שיטתו של הרשב"א, ולכן מצד אחד מספיק מליחה מצד אחד. מה שהגמרא אמרה, מליחה משני צדדים זה לתוספת. עוד הביא ראיה הרשב"א בתשובה, הוא מביא מי ינוע מטה. בגמרא כתוב בחולין שאם שמלכו את הירך עם גיד הנשה. עכשיו הראיה הזאת לכאורה לא כל כך מובנת, כי הרשב"א בדרך כלל זה מליחה מצד אחד. אז חיפשתי ומצאתי בספר יד יהודה שהוא הסביר מה כוונת הרשב"א. הרשב"א בעצם התכוון לומר את הדבר הבא, שבעצם הגיד הוא דבוק לבשר, חתכו את הבשר, גיד דבוק לבשר, מלכו את הדבר הזה מכל הצדדים. רק שהרשב"א סובר שגם כשזה דבוק, אם מדובר בשני איברים שונים, אז זה לא נחשב, המליחה של איבר אחד דבוק לאיבר הזה לא נחשבת כמליחת האיבר. דהיינו, ניקח את הדוגמה הזאת, יש לי את השריר את הגיד דבוק בו, אז בצד שמלכתי, אז הנה חינמי, הגיד נמלח, אבל בצד השני הגיד דבוק לשריר, ומה מלכתי? שריר. את השריר. סובר הרשב"א שבמקרה כזה זה לא נחשב מליחה משני צדדים, זה נקרא מליחה מצד אחד. עוד נדון בדבר הזה בעזרת השם יותר מאוחר, נדון במליחת הראש, מליחת כל מיני דברים, ששם יש כל מיני איברים דבוקים אחד לשני, איך מתייחסים לזה. אבל ככה תופס פה הרשב"א, ולכן הוא הבין שבמליחה, ודאי שהמליחה הייתה שמה מכל הצדדים, כלומר, כאילו, גם אם תגיד שהמליחה הייתה מכל הצדדים, בסופו של דבר אין פה מליחה אלא מצד אחד. לפי זה אם אגיד בפנים ועשו את זה בלי להגיע, אגיד בכלל לא מרחו, תגיד בכלל... נכון, לפי שיטה זו, נכון, ככה יוצא. אז בכל אופן ככה הסביר היד יהודה את הרשב"א, היד יהודה פה במקום, ו... זה עוד ראיה, ועוד הערה, לפי הרשב"א, לא צריכים למנוח בכל נקודה ו... לא צריכים למנוח בכל נקודה ונקודה, אלא הכוונה שמולכו יפה יפה, הכוונה שהוא מלוח היטב עד כדי כך שלא נאכל מחמת מלכו, אבל לא צריך שיהיה מלוח בכל נקודה ונקודה. זה דברי הרשב"א לפי הטור והבח. לפי זה הרשב"א חולק על הראש. הראש הצליח לכתחילה לכל הפחות מליחה משני צדדים ומליחה בכל המקומות, והרשב"א חולק בשני הדברים, הוא מצליח מליחה מצד אחד ולא מצליח מליחה בכל המקומות. זה לפי הבנת הטור והבא. מי שאומר כל המקומות, לפי הבנת הרשב"א, לפי הבנת הטור והבא. לא, כן, עכשיו אני נסביר שיטה שלישית. הבנת הרשב"א לפי הבית יוסף. כן, הבנת הרשב"א לפי הבית יוסף. אז לפי הבית יוסף הרשב"א אינו חולק על הראש, אלא גם הוא מסכים שלכתחילה צריך למלוח משני הצדדים, צריך למלוח בכל נקודה ונקודה, וכל מה שאמר הרשב"א שמספיק מצד אחד ומספיק שלא נאכל מחמת מלכו, זה רק דיעבד. זה שיטה שלישית. ואז לפי זה הראש והרשב"א הוא רוצה להגיד שהראש גם... גישה אחת. בעצם הוא רוצה להגיד שהראש גם כן נדיר בדיעבד, אבל זה אני לא ראיתי איפה הראש. יפה, עכשיו, לכן, למה אמרתי שזה שיטה שלישית? כי הבית יוסף ככה הבין בראש, והיינו שהבית יוסף הבין בראש שכל מה שצריך הראש זה רק לכתחילה ולא בדיעבד, אבל פי שכמו שאמרנו, בראש זה לא מבואר לידיעה. לא כתוב מפורש מה קורה, אבל הבית יוסף הבין בראש שזה הכל לכתחילה. אבל לכאורה לפי הראייה של הראש מפורש שאפילו בדיעבד זה אסור. שמואל אומר, אין הבשר יוצא מיד אדמו, אלא אם כן מלכו יפה יפה. או שזה לא יצא מיד אדמו, לא יצא. טוב. אלא אם כן עשית את זה, זה לא יצא. הבית יוסף לא הבין ככה. האיסור והיתר, נראה עכשיו מי שהבין כמוך, כן? עכשיו זה ה... זה בעצם, האיסור והיתר והגאות של הרדומה. זה השיטה השלישית? זה שיטה רביעית. רביעית? זה השיטה השלישית? כן. ברשב"א. הבית יוסף בעצם, הראש, אני... זה בעצם, הראש של שיטה בפני עצמה, אני לא יודעים מה קורה בדיעבד באמת. בסדר? אז הרשב"א, אנחנו יודעים... שתי שיטות ברשב"א, ויש לנו עכשיו שיטת האיסור והיתר. האיסור והיתר בעצם עולה בדרכו של הראש, רק שהוא מתייחס מה קורה בדיעבד.
אז עשו ביתה בגלות שערי דוריים, אומרים שצריך שני צדדים, וצריך בכל נקודה. ועכשיו אומרים יותר מזה. אומרים הדבר הזה הוא לגבי השני צדדים, בכל אופן, לגבי השני צדדים, אומרים זה מעכב אפילו דיעבד. כל שני צדדים דיברנו גם תוך. מה? שני... שני שתיים, כן. עכשיו, שני צדדים ותוך, כן. עכשיו אותו דבר. עכשיו, וזה הדבר הזה הוא מעכב אפילו... אפילו דיעבד. הוא מעכב אפילו דיעבד. עכשיו, מה קורה במקרה כזה? האם יש פתרון? האם יש פתרון במקרה כזה? אז אומרים, יש פתרון במקרה כזה. שני פתרונות בעצם. פתרון אחד, זה אם זה עדיין בתוך שיעור של י"ב שעות, אז יש פתרון. בסדר, אבל עוד שנייה. אבל יש פתרון... לעזור ולמלוח את הצד השני. כן, יש פתרון לעזור ולמלוח את הצד השני, ואנחנו לא חוששים במקרה כזה שהצד שכבר נמלח יבלע, כי היות ועדיין יש בו ציר משלו, אז אנחנו נאמר בזה, ותרידו מפת לא בדה, וכבודו הוא כך פולטו. אחרי י"ב שעות, סליחה, הם לא מדברים על י"ב שעות, הם מדברים במפורש על כבדלת שעות. אחרי כבדלת שעות, אחרי מעת לעת, אז מה קורה? אז יש אופציה של, במקרה כזה, אחרי כבדלת שעות, אז אין פה כבר כבודו כך פולטו וכו'. אז אם אני אמלח בצד השני, אני צריך לחוש שהצד שכבר נמלח, הוא יבלע ולא יפלוט. לכן הדרך היחידה זה בצלי, כי צלי האש משאב שעיף. אבל אם נדייק יותר, אז מקסימום, אם זה נגיד שור שמן של אמה על אמה, אז אם נמלח צד שני, נגיד אם זה לכחוש או למישהו ספרדי, אם בכלל נסביר. אז זה יהיה נכון, זה יהיה קיצור, כמו כל איסור מליחה, מה קורה אם זה כדי קליפה וכו'. עכשיו. השולחן ערוך. השולחן ערוך הוא פסק כמו מה? כפי הבנתו בראש וברשב"א. לכן הוא אומר, לכתחילה צריך שני צדדים בכל המקומות. בדיעבד, נקרא לך צד אחד, זה מועיל. מועיל עד כדי כך שאם כבר מנח, לא צריך לטרוח ולמלוח עוד פעם. עכשיו, הטס כתב הערה שלפי דברי השולחן ערוך שלכתחילה צריך לעשות לפתוח, איך זה, למלוח בפנים, אז הוא כותב שהריאה צריכים לפתוח את הקנוקנות שבריאה, כי זה בעצם, יש חלל בריאה וצריך למלוח. מצד שני הוא אומר, שכשאתה לוקח ראש שלם, אז אתה לא צריך לפתוח, לפצח את הראש, אלא אתה מולח את כל הראש כולו לאחד, רק מה, צריך לעשות נקד בגולגולת, כדי שיהיה לדם שבמוח, איפה לעזור? שימו לב, פה אתם רואים שהשיטה של הטס פה, אז זה מוסכם להלכה. אבל שימו לב שבעצם גם כשיש כל מיני איברים בפנים, אתה אומר שאני נלחה מבחוץ, מועילה לכל העסק. אתה תופס שהראש מלא, הראש הוא לא חלול, בדיוק. מה? תופס שהראש לא חלול. אם הראש היה חלול, היא נכינה מזה. ברור שהראש הוא לא חלול, אבל ברור שהראש מורכב מכמה דברים. למה ברור בראש של השורש חלול? יש פה שרירים בראש, ויש פה גם מוח. כן, בסדר. זה דברים שונים. יש מי שחולק על זה אבל. זה מובן גם כן, הנת"ז. יש מי שחולק על זה ואומר שבגלל שהמוח סוף סוף לא מכסה, יש כאלה שהמוח לא מכסה את כל הגולגולת שלו. לכן צריך לפתוח. זה גם צריך לפתוח. לא משנה, מקרה ברשב"א שזה צמוד בכל מקרה. מה? ברשב"א גם שזה צמוד. כן, ברשב"א גם שזה צמוד. טוב. שיטת הערימה פה היא השיטה שפה ככה האחרונים התקשו בה, כי הערימה כתב הוא פסק את דברי, הוא ציין את דברי האיסור בהתאם. אלא שבלשונו נחלקו פה האחרונים, מה כוונתו בדיוק. יש בזה, הדברים, גם של האחרונים פה, הם די סמוכים להבין אותם, אז אני אסביר אותם כפי הבנת הפרי מגדים, בדבר. עכשיו הפרי מגדים מבין את המחלוקת שלהם. אז יש לנו בזה מחלוקת שח וטס. השח הבין כדלהלן. השח הבין שהרמ"א כתב, בהפסד מרובה יש להקל. בסדר? נגיד ככה, אני בצורה סכמטית. הרמ"א אומר, הוא ציין את דברי האיסור בהתר, שאפילו בדיעבד אסור, אבל בהפסד מרובה יש להקל. על מה זה כאה ההפסד מרובה יש להקל? אומר השח ככה, אם נתבשל, זה אסור בכל מקרה. גם בהפסד מרובה. אין לך שום דרך להתיר. מה שכותב הרמ"א שבהפסד מרובה יש להקל,
הכוונה היא כזאת, שבהפשד מרובה יש להקן, דיינו יש לסמוך על הדעות שאחרי י' ב' שעות, אדם, הבשר, ממשיך לפנות. זה הכוונה. ואני אסכם... עכשיו, ואני אסכם את הדינים עכשיו לפי שיטת השח. הרי מה כתב ככה? הרי מה כתב שאם נתבשל בדיעבד אסור? בהפסד מרובה, זה בסדר. מה עושים? עושים, אם זה תוך י' ב' שעות, חוזרים ומולכים. אם עברו י' ב' שעות, סולים. זה לא יתבשל. עכשיו, בעצם, השח הבין... זה לא יתבשל. מה? זה לא יתבשל. כן. השח הבין שכל מה שכתוב פה על י' ב' שעות ואת הצליל, זה הכוונה, זה הפירוש של הפסד מרובה. דהיינו, בלי הפסד, בלי הפסד... הלך כפות. נגמר, צריך לזרוק הכל. גם אם זה לא נתבשל. אם זה נתבשל, גם הפסד מרובה, הכל הלך. אם זה לא נתבשל, אין הפסד מרובה, הכל הפח. כל הפח. הפסד מרובה, מה עושים? אז בתוך י' ב' שעות חוזר ומולח, אחרי י' ב' שעות, סולם. בהפסד מרובה, מה אני עושה? אני סומך אפילו על השיטות שאחרי י' ב' שעות, זה מועיל, זה ממשיך לפנות. רגע, אם זה יתבשל גם צייה לא מועיל? מה? גם צייה. אין צייה, אחרי שולבה, נגמר הסיפור. נגמר הסיפור. למה הסיפור? זה נתבשל, נגמר הסיפור. הסיפור יותר אומר שאם זה לא נתבשל ועברו כמה שעות, אז מועיל להצליח, כי אדם משאף, כי האש משאף שעים, אז אדם לא יבלע לצד השני. אבל אחרי שזה נתבשל, נגמר הסיפור. זה שיטת השח. שח תורלב. יפה. בעצם, שיטת השח, מה עומד ביסוד דברי השח? עומד ביסוד דברי השח, אומר ככה, נכון שאחרי י' ב' שעות, יש לך אחרי י' ב' שעות, יש לך אופציה של סליל. אבל לפעמים ההפסד מרובה אומר שאני לא רוצה את הבשר לצלי, אני רוצה את הבשר לבישול. אז אל תגיד לי ששמע, אם אתה יכול צלי, אז זה לא נחשב הפסד מרובה. לכן מבחינתו, גם אחרי י' ב' שעות, יש מה לדבר על הפסד מרובה מצד זה שאני לא יכול לבשל. זה שיטת... רגע, אז בזה הוא חולק על הרמ"ם? השח. לא, ככה הוא... בזה הוא חולק על השח, אבל ככה הוא מסביר ברמ"ם. הוא אומר, תסתכל בסימן עין, אתה רואה שהרמ"ם שמה כתב שבהפסד מרובה סומכים על הדעה שזה פולט כ"ד שעות, והוא עדין כאן. איך הוא מסביר את הרמ"ם של 12 שעות? מה? פה הרמ"ם כתוב 12 שעות, נכון? הוא אומר, זה בהפסד... כאילו, יש כמה דרגות של הפסד מרובה, אבל בהפסד... אני צריך בהפסד... בהפסד קצת, כן, אני עושה 12 שעות. בהפסד מרובה, אז אני יכול ללכת עד כ"ד שעות. זה שיטת השח. שיטת התז היא אחרת. התז אומר, בהפסד מרובה, אני סומך על השיטה של... שולחן ערוך. כן, אבל איזה ראשון. אני סומך ראש על השיטה של... ראש ורשב"א. אני סומך על שיטת הרשב"א, כן? אני סומך על שיטת הרשב"א, שגם אם הלכתי מצד אחד, זה מועיל. עכשיו, מה יוצא לפי זה? יוצא לפי זה אם אני סומך על שיטה זו, שאם נתבשל, בהפסד מרובה, מותר. עכשיו, יוצא גם לפי שיטה זו, שמה שכתב הרמב"ם בהפסד מרובה מותר, הכוונה זה כאילו לבישול. אבל כל מה שכתוב לאחר מכן, דהיינו, בא כבר בלא נתבשל, גם בסדר. שזה י' ב' שעות, וזה... הפסד מרובה. וזה אצלי, זה גם לי הפסד מרובה. תמיד יאללה. הפסד מרובה, לא צריך למלוח בכלל. מה? הפסד מרובה, לא צריך למלוח את הצד השני. בדיוק. והפסד מרובה, אפילו נתבשל זה מותר. אם הפסד... בלי הפסד מרובה מותר... למלוח עוד פעם. למלוח, ואו מותר לצלוק. עכשיו שימו לב. מה קורה בהפסד מרובה, ואחרי י' ב' שעות? אז שיהיה מותר, שיהיה מותר. אז לפי הטס כותב שזה אסור. למה? כי הוא אומר, מהרגע שיש לך אופציה של צליל, זה לא נחשב הפסד מרובה. בסדר. אבל ישתנה הדין, כאשר אין לי אופציה של צליל, כלומר, מה אני מתכוון? נגיד לך עכשיו לפני שבת, לך תמצא מנגה, לך תמצא גחלים, יש לך עכשיו או לבשל את זה עוד שתיים שבת, או לבשל את זה אחרי בית שעות, או לא, אז אתה תגיד שגם פה זה... השח לא התייחס לזה, אבל... השח לא התייחס. התז לא התייחס לזה, אבל התז מתייחס לאפשרות של בישול, בלום מצלין, לא תחשב כיף לנו. נכון, אבל שם סתם הוא ידיר את זה, לא? נכון, הוא לא התייחס, אני לא יכול לנבא, יכול להיות, אני לא יודע. וואו, לא יכול. מה? אין אופציה אחרת.
הוא עושה גנד, לא נושב לו דווקא צליק. אתה זוכר שההפסד מרובה שהרמה מתכוון אליו, על מי סומכים בהפסד מרובה? סומכים על שיטת הרשב"א. והוא מבין שמה שכתוב ברמה ההפסד מרובה זה רק קיים למקרה שכבר נתבשל. אם כבר נתבשל, בהפסד מרובה סומכים על הרשב"א שזה מותר, וזהו, נגמר, זה מותר בהפסד מרובה. כל מה שמופיע ברמה אחר כך, דהיינו, בישול אחריות, סליחה, הדחה, נו, מליקה חוזרת תוך י"ב שעות, או צלי, זה גם בהפסד מרובה. שימו לב, יש בעצם שלוש נפקא מינות בין השער והטס. שתי נפקא מינות כבר אמרנו אותן. נפקא מינה ראשונה, התבשל. זה מה קורה בהתבשל. לפי השח, אם התבשל, לפח, לא. התבשל, הפסד מרובה. אז לפי הטס, מותר. לפי השח, אסור. מה קורה אחרי י"ב שעות, בהפסד מרובה? לפי השח מותר? לפי השח מותר, כי אני סופך על כבדלי שח, אני חוזר במונח. לפי הטס רק תצלה בדיוק, כן? ושנפקא מינה שלישית, מה קורה בלי הפסד מרובה תוך י"ב שעות? אז לפי הטס תצלה או תמלח? לא, תמלח. תצלה או תמלח? בסדר, תמלח. ולפי השח מה אתה לעשות? אסור. לא, לפח גם. בסדר? לפח, כדי בלי הפסד, רק להבין. בגלבים, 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 זה גם, לא נורא. למה? למה? יש לי אצלנו. מה? מה יש לי אצלנו? מה היה המקרה האחרון? תוך י"ב שעות. לא, אבל זה נעשה. תוך י"ב שעות, ו... בלי הפסד מרובה. אז מה היה? לפי השח זה אסור. לכלבים. מה? כן, לכלבים. ולפי הטס, יש לך עוד צליעה או מליחה וחזר. עד כאן. רגע, למה השח זה אסור? לא הבנתי. מה? למה השח זה אסור? השח הבין שכל מה שאנחנו מכירים בי"ב שעות וזה, זה הכל בסדר. עכשיו, עד כאן בעצם בדברי הביאור, הדברי הרמ"א. עכשיו, אתה זה השח, שניהם כותבים שכל מה שאנחנו דנים פה זה מליחה צד אחד או שני צדדים. אבל על הצד שהם מלכו... משני צדדים. מלכו משני צדדים. אבל לא מלכו בכל נקודה ונקודה, אלא מלכו באופן כזה, מלכו טוב, באופן שאין לך נחמת מלכו. אז בזה יש לסמוך, יש יותר להקל, ובזה ודאי שבהפסד מרובה אפשר להקל. שכן, יש הרבה ראשונים שהצריכו את השני צדדים אפילו דיעבד, אבל את הקטע של... בכל נקודה ונקודה, לא, הצליחו. חושבים להגיד את זה? מה? אתה חושב שזה מותר לזה בלי סין. בסדר, ברור, מכירים. למה שאלה? מכירים יותר. בסדר. עוד דין פה שמופיע... הטז מקשה פה קושיה מחלחולת בסימן ע"ה, היינו בטז והוא ברבי עקיבא הגיע, משהו מעיר על הדבר הזה, זה נקודה צדדית, אני מעדיף להתקרב. סעיף ה. מה הדין לחתיכה שנמלכה וחתכו את החתיכה? אז הרשב"א כתב בתשובה שחתיכה שנמלכה וחתכו את החתיכה, מה הדין? לא צריך למלוח. נגמר, לא צריך למלוח אותה בחזרה. כמובן זה לשיטתו, שברגע שאתה מולח מצד אחד אפילו, מה קורה? מוציא את כל הדם. אומנם הבית יוסף פה להתייחס לדבר הזה, אבל חשוב לציין שיש ראשונים שחולקים על הדבר הזה. הריאה, כשהוא הוגשה לטל על הרשב"א, הרשב"א כתב שצריך למלוח מצד אחד. הריאה חלק על הדבר הזה, הוא אמר שצריך למלוח משני צדדים. מה הנימוק של הריאה? הריאה אומר שצריך למלוח משני צדדים כי לעולם המליחה אינה מפליטה את הדם, אלא את הדם שבשכבה החיצונה של הבשר. הוא לא מולח, הוא לא מפליט את כל הדם. אז אומר הריאה, הם לוקחים את החתיכה, הולכים אותה מכל הזה, זה מפליט את כל החלק החיצוני. כשאתה מכניס אותה לבישול, אז בעצם הבישול, אפילו שבהתחלה זה פושר, אבל אחר כך זה רותח. בתהליך של הבישול בעצם הדם נחלק במקום, והוא כבר לא... יוצא. אבל יוצא ברור לפי שיטת הריאה שאם אתה לוקח את הבשר הזה לפני שהכנסת אותו לבישול וחתכת אותו לאמצע, אז מה קורה? באמצע זה לא, אדם לא יצא, צריך למלוח אותו בחזרה. כך יוצא גם כן לשיטת הרמב״ם,
שהרמב״ם גם כן כתב שגם כשאתה מולח, אחר כך צריך לחנות. כי בעצם הרמב״ם סובר שהמליחה לא מוציאה את כל הדם. ולפי שיטתו, אם אתה חותך את הבשר אחרי שמלחת אותו, אז צריך למלוח אותו בחזרה. או לחלות. מה? או לחלות. בסדר, אבל לכאורה צריך למלוח אותו בחזרה. אז שימו לב שמה שכתוב פה במחבר זה נכון לדינה, להלכה שקיים עליהם כמו הרשב"א, אבל יש חולקים על הדבר הזה. מה שחשוב לשים לב בזה, שבעצם אנחנו קיימנה לדינה, גם המחבר שפסק, גם המחבר שפסק שצריך למלוח משני הצדדים לכתחילה, והרמ"א שאפילו החמיר מאוד במליחה משני הצדדים, זה לא מטעם הראיה. כלומר, זה לא כפי ההבנה, צריך למלוח משני הצדדים, כי צריך להפליט את כל השכבה החיצונה. אלא, המחבר מבין שכשאתה מלחת משני הצדדים, אפילו כשמלחת רק מצד אחד, מה עשית? הכל יצא. אז בעצם הוצאת את הכל. זה מה שעולה מסעיף, מהסעיף הסיפי. מה ההבדל ביניהם? למה צריך למלוח משני הצדדים? לפי הראייה, כשאתה מולח משני הצדדים, אתה צריך למלוח משני הצדדים, כי אתה צריך בעצם שכל השכבה החיצונה של הבשר יהיה בלי דם. כן. בסדר? אבל אנחנו, גם הרמ"א שאומר שזה למלוח משני הצדדים, הוא לא חושב שאם מלחת משני הצדדים בעצם, אז הפלטת רק את השכבה החיצונה. הוא מבין שאם מלחת משני הצדדים, הפלטת את הכל. ולפי הרמ"א, יש בעיה פה בהבנת הרמ"א, בגלל שלפי הרמ"א אז איך הוא מקל במקרה שמלחתי רק צד אחד, כי פה הוא לא סובר שהפלטתי את הכל. הוא סובר, האמת היא, הוא סובר שבעצם המליחה מפליטה את הכל, רק יש מחלוקת האם זה מפליט הכל על ידי צד אחד או על ידי... שתי צדדים אני יודע, אבל אחד אני ראיתי גם שהוא יקל, ראינו, עושה נורבה, נכון, יקל, הוא מסכים שזה צד אחד, זה מפליט את הכל, כן. אם זה הוא מסכים שיפטר, אז למה הוא מחמיא לי כל כך? הוא חושש לכתחילה לכל השיטות שאומרות שצריך למלוח שני צדדים כדי להפליט את הכל. רק מה שהערנו, שבעצם מי שאומר שזה להפליט, שצריך למלוח את שני הצדדים, זה... לא מטעמו של הרמב"ם. זה בדיוק, זה לא מטעמו של הריאה והרמב"ם. הטז והשח כתבו שכמובן כל מה שאומרים פה שצריך, שלא צריך למלוח בחזרה זה במקרה שחתכת את הבשר אחרי שאמר עליו כל שיעור המליחה. אם לא אמר עליו כל שיעור המליחה, כמובן זה לא מועיל. כמה זמן סעיף ו? כמה זמן צריך לשהות במלח? אז בגמרא לא נתבע לידיעה כמה זמן צריך לשהות במלח, עד כדי כך שבהגאות של הרדורה הוא כתב שיש מי שאומר שלא צריך שיהיה בכלל, כתוב בגמרא מולכו יפה יפה ומדיחו, אז מיד. ככה יש מי רבי אליעזר ורבי יהודה, ככה כתב בהגאות של הרדורה. זו שיטה ראשונה. אומנם כל שאר הראשונים הבינו שיש שיעור זמן. רוב השיטות כתבו שיעורים שלא כל כך אין כל כך הבנה והסבר למה זה, אבל זה ככה כתבו. הריף כתב שצריך שיעור זמן להפשיט את האור ולחתוך את הבשר, לנקר אותו. אני לא יודע, לא זכיתי, לא מצאתי מי שיתייחס מה הסברה של השיעור זמן הזה. הרמב״ם כתב צריך שיעור מין. הבית יוסף אומר, אני לא יודע מה הטעם של הסברה הזאת. הרב המגיד ניסה להביא ראייה מגמרא בשבת, שמה כתוב ש... מי שמולח את הבשר עובר עליו משהו מעבד, אז הוא מביא גמרא אחרת שמעבד זה שיעור מין, דוד יהודה מקשה עליו, מה פתאום מעבד זה ארבע מילים. קיצור, גם זה לא יצא לנו בצורה ברורה. שורה תחתונה זה מסורת. הרמב"ן כותב שזה מסורת. הרמב"ן כותב שזה מסורת. זה שיטה שלישית. שיטה רביעית, המורדכי. המורדכי כותב בשם בהאג שצריך, היות אנחנו אומרים שמליח כרותח, אז לכן צריך את הזמן שאותה חתיכה הייתי צולע אותה, ולכן זה תלוי בעובי החתיכה. חתיכה קטנה צריכה מליחה זמן מועט, חתיכה גדולה צריכה מליחה זמן מרובה, והתרומת הדשן, כן, הקשו על הדבר הזה שנתת דבר אחד לשיעורים. התרומת הדשן כתב שהעולם נוהג למלוח שעה, ובשעה חמישית, ובעצם הסבירה תרומת הדשן מה סיבת מנהג העולם. בעצם הם סוברים באופן עקרוני שזה תלוי בזמן הצלייה, והיות מסבירה בגמר במסכים דף נ"ח שלצלות את כל הפסח כולו כאחד לוקח בערך שעה, אז מפה למדנו שצלייה אפילו של נתח רציני זה לוקח שעה. עכשיו, המחבר פסק שצריכים
ככל הפחות, בי? כלומר הוא סומך על השיטה, הרמ"א כתב שצריכים למלוח שעה, מנהג כל העולם כולו למלוח שעה, ספרדים ואשכנזים כאחד, חוץ ממנהג בגדד. אז יבחן צדק כותב שאצלו נהגו בבגדד לעשות כמו מרן, אבל בדקתי, הקף החיים, בסוף מזרח שמש, זה נתיבי עם, הילקוט יוסף, כולם כותבים שמנהג העולם. איך זה, איך זה? ככה נהגו. ככה נהגו. גם התימנים שפוסקים כמו רמב"ם עושים שעה. כולם עושים שעה. בגלל שזה לא דורש עבודה בן אדם. זה מנהג העולם, כולם עושים שעה, כולם כותבים גם כן, שבמקרה שיש בעיה של אורחים, או חולה, או כל דבר, או שני דברים ביחד, אז סומכים על השיטה של... גם השיטה זה דין? כן, סומכים על השיטה של כולם. בסופו של דבר, בהלכה הזאת, אם יש מחלוקת בחברי רמה, כולם הסכימו לדינה. שלכתחילה עושים שעה, ואם יש דחק וצורך גדול, אז עושים, סומכים על השיטה של מיל. אבל לא מיל בריצה, מיל בהליכה. לא, מיל זה 18 דקות. עכשיו, אנחנו עוברים לסעיף ז', סיימנו את ההנחה הראשונה, סיימנו את המליחה, ועכשיו אנחנו שואלים, אנחנו רוצים עכשיו להדיח את הבשר כדי לבשל אותו. עכשיו, בדבר הזה, הדחת הבשר אחרי המליחה, צריכים להבחין בין שני תהליכים. יש לו תהליך ראשון, זה תהליך להסיר את המלח. תהליך שני, זה התהליך להסיר את הדם שנמצא, הדם שנפלט אחרי תהליך המליחה. אז אנחנו נדון בשני התהליכים את זה, כל אחד בנפרד, שנייה. אנחנו נדון על שני התהליכים האלה, כל אחד בנפרד. אז תהליך הראשון, להסיר את המלח. אז הגמרא בדף קופיות ג' אומרת שהמלח, כן, אותו רב דימי מנהרדעא, היה מנפץ את המלח. את הבשר. מנפץ את המלח. אז עכשיו, הר"ן כתב בשם יש אומר. והדרו המלח גס שם. מלח גס. הר"ן כתב בשם יש אומרים שמלח גס עושים לו ניפוץ, והיינו מורידים אותו וזהו, אפשר לבשל אותו מיד, אפשר לבשל את הבשר מיד. ככה כותב הר"ן. אבל הוא אומר בשם יש אומרים, אבל כל זה במה? במלח גס. מלח דק לא מוריד ניפוץ, אלא צריך לשטוף אותו היטב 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 באוויר כדי להוריד את המלח, ואין להדיחו בכלי, שמא בעצם, בגלל המלח של ה... ששמא בעצם תכניס את החתיכה ונורא בתוך הכלי, מליח קירותיה, ואדם שנמצא על הבשר ייבלע בתוך הכלי. בתוך הבשר, כן. בתוך הבשר. זה שיטת הר"ן בשם ישומר. רש"י, רש"י כותב שצריכים לנפץ את הבשר מהמלח הגס, מהמלח הדק לא צריך ניפוץ, כי המלח הדק בעצם תוך כדי תהליך המליחה, מה קורה לו? הוא הוטף ובעצם הוא זב כבר עם הדם, אבל בכל מקרה צריך להדיח את הדם, ואפשר להדיח את זה בכלי. פעם אחת מספיק, זה רש"י. עוד מעט תראה כמה צריך להדיח, אבל הוא... אבל ודאי שצריכים הדחה שצריך הדחה. הרשב"א כותב... נכון, הוציא את הדם, אחר כך... הרשב"א כותב שמלח גס צריך ניפוץ ומספיק, מספיק, שנייה, מספיק כדי להסיר את המלח, ומלח דק צריך שטיפה, שטיפה באוויר, שטיפה באוויר, ובכל מקרה אחר כך צריך הדחה בכלי כדי להסיר את הדם, אבל כדי להסיר את המלח צריך או אם זה מלח גס ניפוץ, או אם זה מלח, או ואם זה מלח דק צריך שטיפה באוויר. זה הרשב"א. עכשיו, השולחן ערוך כתב או ניפוץ או הדחה. או ניפוץ או הדחה. בסדר? עכשיו, הוא כתב, לפני כן הוא כתב שצריכים למלוח במלח גס. אז בעצם הוא הולך פה עם שיטה הרשב"א שצריכים או ניפוץ או הדחה. בסעיף הבא, בעזרת השם, נראה מה קורה מי שלא עשה כל הסיפור הזה, אבל ככה צריכים לעשות לכתחילה. או ניפוץ או הדחה. זה לגבי להוריד את המלח. עכשיו אנחנו דנים מה קורה להוריד את כל ה... הרי המלח פעל, הוא הוציא, הפליט את הדם, הבשר עכשיו כל כולו מלוכלך, מידה. מה קורה עם הדבר הזה? אז בגמרא כתוב שאחרי המליחה, מתיחו, יפה,
יפה. אז מה הכוונה מדיחו? יפה יפה. הראש כתב שהכוונה צריכים להדיח את הבשר, אחרי שהורדתי ממנו את המלח, צריכים להדיחו פעמיים. זה הכוונה? יפה יפה. אז מה, למה פעמיים? פעם אחת בעצם... כל הדברים האלה, והפעם השנייה... כדי שהמים, קיצור, צריך פעמיים כדי שהמים יהיו נקיים, שלא יישאר באמת שום דבר על הבשר. אז מה כתב שצריכים? שלוש פעמים. הרמב״ם כתב, לא כתב כמה, הוא כתב שצריך שיהיה מים בסוף זקים. זקים. השולחן ערוך בשר... איך בסדר אם זה הרן? הרן נגיד, כשהדמעה אומרת, צריך להדיחו יפה, כשהוא אומר, זה דווקא במלח דק, ומגס גילה לנו עובדים משזהו. נכון, שניפוץ מספיק. בדיוק. השולחן ערוך פסק כדברי הראש, כן? הרי מה כתב שמינה כדברי הסמק? רגע, כדברי הראש שצריך? פעמיים. פעמיים? כלומר, לפי השולחן ערוך מה יוצא? כדי להסיר את המלח, אז או ניפוץ, או שטיפה באוויר. אבל לא שטיפה בכלי, כי בכלי אני חושש שמה? שמליח קירותיה וזה יהיה סוף. אז צריך הדחה או באוויר או ניפוץ. אחרי זה צריך להדיח פעמיים בתוך כלי, בתוך גיגים, כדי שבאמת כל הדם שנמצא, שהכל ילך. מותר לי שהגיגית הזאת תהיה גם מנוקבת? אין בעיה שהיא תהיה מנוקבת, נכון? זה עדיף. כן, אתה יכול שהיא מנוקבת, אבל הכוונה שצריך להדיח פעמיים. זה הכוונה. כן, אבל כל החשבת ממייל, אז גם מותר לי להדיח שלוש פעמים באוויר. אפשר, גם. אין בעיה. עכשיו, שיטת הרמ"א בכל הדברים האלה. הרמ"א כתב, והתקשרו כל האחרונים בדבריו, הרמ"א כתב שצריך, אנחנו נוהגים שלוש פעמים. אז הוא אומר, ולכן מועיל הדחה באוויר ושתי הדחות בכלי, וכן מועילות שלושה הדחות בכלי, אם ההדחה הראשונה היא במים רבים. אז כולם התקשרו בשני דברים. קודם כל, מה שאמרת זה בעצם שלוש הדחות, אחת באוויר, שני כלים, בדיוק מה שאמר המחבר. דבר שלישי, איך אתה אומר שלוש הדחות בכלי? הרי אתה צריך לחוש שבעצם מליח כרותח. מה פתאום אתה מקל בדבר הזה? הרי מליח כרותח. אם אתה אומר שאתה לא עושה הדחה בכלל בחוץ, רק כל הדחות בכלי, לחוש שמליח כרותח. אז בגלל זה נחלקו האחרונים איך לפרש דברי הרמ"א. הטס פשוט הגיע את הרמ"א. הוא שינה לנו סך ברמ"א, ולפי שיטתו יוצא... אתה זו הייתה את השאלה השנייה, אבל זו השאלה הראשונה. ולפי שיטתו הוא מתייחס, כי לפי מה שהוא מגיע, בעצם, מה כוונת, הרמ"א? הכוונה של הרמ"א היא... שניפוץ ו... ניפוץ והדחה. זה ההדחה הראשונה. זה בחוץ, ועוד שתי הדחות. בסדר, אבל בשלישי הוא לא עונה, כי בשאלה השנייה הוא לא עונה, כי הוא עוד אופציה של שלוש הדחות ישר. בלי ניפוץ. לא, אבל זה רק אם יש ניפוץ. זהו, ככה. ככה פרי מגדים מסביר את דברי. ככה פרי מגדים מסביר את דברי הטס. לפי השינוי. לפי השינוי נוסח שלו. כלומר, אז לפי הטס בעצם זה או ניפוץ ושלוש הדחות, או ניפוץ הדחה ועוד שתי הדחות. זאת אומרת, זה או שמוסיפים על דברי מרן שזה שתיהם ביחד, ואז לא צריך עוד... ואז מספיק ככה זה שתי הדחות, או שמשאירים את דברי מרן איכשהו, ואז צריך שלוש הדחות. ככה הוא מסביר. בדיוק. בכל אופן, הרמ"א בעצם מצריך הדחה נוספת על דברי מרן, זה מה שיוצא לפי שיטת הטס. עכשיו, לפי שיטת השח, הרמ"א בעצם לא התכוון, לא, אני רוצה להעיר עוד משהו. לפי הטס בעצם, הנקודה היא שלפי הטס ניפוץ לא מועיל לבדו. אתה חייב עוד הדחה, כן? עוד הדחה. זה או ניפוץ זה שלושה הדחות, או ניפוץ והדחה ועוד שתי הדחות. כן? אבל זאת אומרת, לפי מרן, ניפוץ מועיל, ניפוץ זה שתי הדחות ומספיק. עכשיו, זה לפי הטס. השח בעצם אומר, לא, הרי מה התכוון לומר? שאנחנו עושים כמו מרן. מושפן ככה, דימה ככה. הוא הסכים ככה, מנהג, באמת ככה, הוא רק אומר, זה משמעות, זה רק, איך אומרים לזה, משמעות דורשי ניקב מנהיות, זה רק הבדל לשונו. אבל מה שכתב הרי מה, שצריך שלוש הדחות, בכלי, אומר השח, אני לא מבין. פשוט אני לא מבין, לא, לכאורה צריך לחוש למליח כרותח. לא הבנתי מה הוא לא הבין, כתוב שכתחילה שיהיה הרבה מים, אז נגמר כל הסיפור. כן, הוא חושש, נכון, אבל הוא חושש שזה... בסעיף ח' הוא מסכים למרן שכתחילה לא עושים את זה. הוא
לא מבין למה. עכשיו, הפני חדש והגרא, גם הם כתבו ש... לא נכון לעשות את השלושה דחות האלה, כמו שזה כתוב בפשט הרמ"א. הפני חדש כתב שלכתחילה יש להצריך ניפוץ והדחה ועוד שתי הדחות, או ניפוץ ושלושה הדחות. דהיינו כמו התז, הפני חדש, וכך ראיתי שכמה מהספרדים נהגו. כמה מהספרדים נהגו, גם כן, לא כמו מרן, אלא נהגו לעשות שלוש הדחות, לא רק שתי הדחות. כך כתוב בספר מזרח שמש. גם הילקוט יוסף מביא את המנהג הזה. הדחה במפירות. הרמ"א כתב שהדחה במפירות מועילה, הוא כתב את זה על פי הרמ"א. בתשובה, הרמ"א כתב שכל מה שאמרתי שהדחה במפירות מועילה, זה הדחה שנייה. כן? אבל הדחה ראשונה לא מועילה. ולמה? כי בהדחה ראשונה כל העניין זה לרכך, ואני חושש שמפירות מקשים את הבשר, לא מרככים אותו. עכשיו, התז והשף מקשים עליו, אומרים קודם כל זה לא כתוב ברמ"א. ואם כבר יש מקור בדבר הזה, זה גמרא, זה גמרא וכולי דף ל"ג, זה בתוספות. ובתוספות, מה שכתוב שם, מה הנושא? התוספות דן שמה, הגמרא מדברת שם על בשר שמי שנוגע בו לא מטמא אותו. למה? כי מדובר בבשר שלא הוכשר. כדי שדבר יקבל טומאה, מאכל יקבל טומאה, הוא צריך לקבל הכשר על ידי משקין. אחד המשקין זה דם. אז הבשר הזה לא הוכשר. למה? כי אין עליו דם. כי אין עליו דם. אז עכשיו שואלים הראשונים, מה זאת אומרת אין עליו דם? איך יכול להיות שאין עליו דם? חתכו את הבשר הזה, יש דם עליו, צריך. בשביל זה אנחנו מצריכים הדחה לפני המליחה, אז יש דם. אז התוספות כתבו, לא, מדובר שניחו במפירות. או בסדר, לא משנה, עכשיו ניחו במפירות. אז אומרים התז והשער, רגע, זאת אומרת שהדחה במפירות מועילה. אז פה כתוב שהדחה במפירות מועילה, אומרים, אבל לפי הנימוק הזה, אתה חייב לומר שגם הדחה הראשונה הייתה במפירות. שהרי אם הדחה הראשונה הייתה במים, זה כבר הורשה, אז התוכחה שהדחה הראשונה גם התקלטה במפירות. ולכן הם חולקים שניהם על הרמ"א, וכותבים שהדחה במפירות מועילה תמיד. רבי עקיבא היגר חולק עליהם, ואומר, מי אמר לכם, זה נכון שאתם מדייקים נכון בתוספות? אבל אולי התוספות סוברים שטעם הדחה ראשונה זה רק להסיר את הדם ולא לרכך. ואנחנו קיים עליו שצריכים לרכך. ולפי הדם של לרכך, אולי באמת לא מועיל, לא מועילים עם פירות, דווקא מים. ככה כותב רבי עקיבא היגר, כך כותב גם כן הגאות יעבץ. אבל פי כן, הפרי חדש כותב שלכתחילה אין לסמוך על הדחה מפירות כלל. למה? אומר נכון, שככה כתבו התוספות. אבל הר"ן והרשב"א בסוגיה, הם שאלו אותה שאלה, ומה הם ענו? הם ענו שמדובר שמישהו אחר הדיח את הבשר במים, שלא ידע את הבעלים. למה הם אמרו ככה? למה הם אמרו מפירות? סימן שלהם זה לא היה ברור בכלל שמפירות יכולים לשמש כהדחה. לכן הוא אומר שלכתחילה אין לסמוך על דברי הרמ"א בדבר הזה, לא בהדחה הראשונה ולא בהדחה שלישית. שנייה. זה הפריחה לפסיקה. ברוך הנה לעולם, אמן ואמן.